אני מפחד שהכסף יגיע כשיהיו כאן תינוקות במקום חלומות להכיל. אני כאן בשביל, כבר לא יודע, בינתיים רק מנסה להעריך את הפתיל. מאחוריי שני חברים שהתחתנו, ידידה בקרוב ואחות שכבר קבעה תאריך. מפניי אופק על סוללות וגמגמות, כשיגיע אליו אולי אצליח להפסיק לחשוב. אבא התחתן בגיל 25 ולי יש עוד 25 חלומות לאייש, נשים לממש, רעיונות לשבש. אני חייב לחזור הביתה, השארתי שיר על האש. החלטות האלה סובלות מעודף משקל, הוודאות הזאת סובלת מתת תזונה. אני בדיאטת נשים, אוכל את עצמי ומשמין בבידוד, משכנע את עצמי שאנשים לא עושים טעות. אנשים לא עושים טעות, זה פחד משתק, בום בום הלב דופק, בום הלב דופק. לא רציתי להפוך להיות אדם חורק, אבל הרצון הזה שוחק, זה ניסיון להטיל ספק. ואנשים לא רוצים לתת את מה שמאמת את האמת עם הסרט, כי הגבולות קרסו בזמן שאנשים דרסו, האחרים נדרסו, מגדלי בבל קרסו, חיים במגמת ג'ונגליזציה, קריסות קטנות, פועם מתוקף האינרציה. אומרים שההיסטוריה נכתבת על ידי נסיבות, ואין סיבות ומה טעויות יכולות לעשות. אנשים הופכים לשמוע ציפורים בלילות סרוטי חלומות. הטעות הזאת הסתרתי שם בשנות ה-80. אבי מצליח להישאר בחיים. פסיכולוג ותהליך אמיתי, הוא צריך שינוי ורוצה לפי. שמח לברוח אבל אין לו לאן, מאפק את עצמו, מציס את הזמן. קונטרול פריק, 0-1, 0-1 אל הריק, מזריק עולם אחרי שמחמם בכפית. עדיין אוטיסט, יש פה גבר למחירה, לא יתגבר על להצטער ועל רגשות הרדה. האחראי הוא סמק, אז כשאין לו אחריות הרצינות לא עוזבת אותו. ובכנות, מוצלח מהכל, מתקשה עם נשים, שם הביטחון העצמי שלו על הפנים. גבור של רגשות, פלטטנות מוזמת, רצה לשכב איתך, הלך זיין אחרת. אחרי נראה סבבה, אינטליגנט ורגשן, וואלה אחלה, היא נפנפה אותו בכך. אנשים לא, לא עושים טעויות. אנשים לא, לא עושים טעויות.